מה קורה חלוצות? קפה או גבעון? אנחנו פה בעוד סרטון. סרטון עם אליי, תגיד שלום. היי. כן, אנחנו פה בסליים ראנצ'ר. הבטחתי לכם שאני עושה את השלוש דברים שלא ידעתם על סליים ראנצ'ר. אז כן, בואו נתחיל. אז ראשון, קודם כל, אתם צריכים שיהיה לכם משהו לגדל, אוקיי? אז אתם הולכים למקום לגדל, פה. למשל, כאן, אוקיי? שמים. אז אתם הולכים לבית חזרה. רגע. אתם הולכים לבית חזרה והולכים לישון. ברגע שאתם ישנתם, כאילו, זה עכשיו יגדל לכם, ישר. עכשיו סתכלו. הנה. עכשיו, פשוט הולכים לשמה, ו... אתם תראו שזה יגדל לבד, בלי שעשינו כלום. ראיתם? זה עובד כל הזמן, אז אם אתם רוצים שיהיה לכם דברים, פשוט תשתלו אותם, תלכו לישון, תחזרו, וזה יהיה מוכן. אז כן, בואו נעבור לדבר השני. אוקיי, אז הדבר הבא זה... האם רציתם להגיע למקום של הקריסטלים? מבלי לפתוח שום שער, אז כן, אז תעקבו אחריי. הולכים לכאן, למקום פה, אוקיי? עולים כאן לאבן הזאתי, עולים על זה, ואז פה להר. אז אתם הולכים ישר, ככה. כאילו למקום שם. אז פה, ככה. ואז אתם צריכים שיהיה לכם בוסט, כאילו, לעוף. אז אתם ככה עפים, לפה. עכשיו צריך לחכות שיהיה לכם את הבוסט עד פול, ואז כמובן קל מאוד לעוף חזרה, כאילו לעוף לשמה, וכן, זהו, הגעתם לפה. אוקיי, בואו נעבור לדבר השלישי. אוקיי, אז הדבר השלישי והאחרון זה איך שהגעתם לכאן, אז אתם יכולים לעוף לפה, להגיע לכאן, אז לעוף לכאן. ככה. הם פשוט להסתובב ככה בערים כל הזמן. ואז להגיע לג'ונגל שיש שם. כן. להגיע לג'ונגל זה... ככה. שים את זה. או, אוקיי. כן. אליי משתעמם, כרגיל. ככה, תרפים. לא מסתפק. אוקיי, עופים לפה, ככה, צריך אחרי זה לעוף לשמה ולהגיע לכאן, אז בוא נעשה את זה. כאילו, מצאתי את הדברים האלו, חיפשתי אפילו ביוטיוב, אם יש כזה דבר, אף אחד לא עשה על זה סרטון, זה אני הראשון, הם בארץ לפחות. טוב, אז עופים לפה. כן, חכים שיהיה בוסט. עופים, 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 עופים. ככה. אפשר לעוף לכאן. הנה הג'ונגל. שאתם רואים. אתם צריכים לעוף לכאן. ככה. אוקיי? לחכות שיהיה לכם את הבוסט. לחכות שהוא איתן. ואז אתם יכולים לעוף לשם. הנה. רגע. אוי, לא, נתקעתי. שיט, טוב, נחזור לכם שאני אגיע לפה עוד פעם. חכו. אוקיי. אז זה נעצר לסרטון, לא נורא. אז במקום להגיע לכאן למטה, אל תהיו כאן למטה, תלכו לכאן, אבל כל הזמן תלחצו W ארוך, כי אם לא אז אתם מחליקים ונופלים. אז כן, הגעתם לפה פשוט וקל לעוף לשמה. וכן, לעוף לשמה, וזהו, כנראה. כן. לעוף בקל, הנה רואים, הגענו. זה, אתם לא צריכים להיות פה. ככה, זהו, הגעתם לפה לג'ונגל, אתם יכולים להיות פה איפה שאתם רוצים, ייי! אוקיי. בלי לפתוח צ'או או משהו כזה. כן, בלי לפתוח כלום. וכן, אז עד כאן סרטון להיום. תפרגנו בלייק, בסאב, ויאללה ביי.